תודה רבה חברת הכנסת יוליה מלינובסקי. אני לא מחפשת יפה, אני מחפשת שיבינו. אבל אתה מכיר את הבעיה. אני מכיר את הבעיה, אבל אני אגיד לך משהו. לא, כי אם אני אצטרך לעצור אותך ואני לא אצליח, זה יהיה בעיה. אז תדבר בקצרה בבקשה. בסדר. עובד חוגי. עובד חוגי מדרום תל אביב. הייתי פה לפני 3 שבועות בדיון ודיברנו על הפגנות, למי מותר כן להפגין, על מי מותר לעלות עם סוסים, על מי מותר לתת בעיטה בראש, ולמי מותר לפנות אותם במכתזית. לצורך העניין ראינו מה קרה במוצאי שבת. שמחה, ראינו מה קרה ביום, זאת אומרת, כל מה שאני אמרתי זה אחד לאחד. יש אוכלוסייה מסוימת שמותר לה להדליק, לחסום את איילון, לעשות מדורה באיילון, לנשוך שוטר, ואחר כך השופטת משחררת כי היא לא ידעה שהוא שוטר, אז מותר לנשוך אנשים, זה אחד. עכשיו תראה, אני שמעתי הרבה על זכות ההפגנה, שמחה, חשוב מאוד שתקשיב לזה. שמחה, תראה, אני רציתי לבוא עם כל מיני דברים, אני אתרכז בזה. כל הזמן אני שומע שיש חוק יסוד, כבוד אדם וחירותו. אז אני רוצה לשאול את שופטי בג"ץ, אתכם, כל אלה שהיו פה ודיברתם כל הזמן, כבוד האדם וחירותו, איפה הכבוד של הילדות שלנו בדרום תל אביב שמקבלות במקרה הטוב הצעות לקיום יחסי מין, שמוטרדות יום יום, ילדות 13-14, איפה הכבוד שלהם והחירותו? איפה החירות של הסבתות שלנו? איפה החירות של הסבתות שלנו, כן? בדרום תל אביב שהן קולות את עצמם בערב. אתם כל הזמן אומרים לי, כבוד האדם וחירותו. איפה זה הכבוד זה? שלנו? מי זה אתם? כבוד האדם השמאלי. אתם כולכם, אני רק שמעתי אתכם מדברים. כבוד האדם וחירותו. בג"ץ פסל את... תפנה את זה למי? חברת הכנסת לשעבר יעל גרמן, יעל, היא צודקת, יעל, בבקשה, יש ממשלה שיפנה לממשלה. קרין, כן, את מפריעה. יש ממשלה שאתם כל הזמן מדברים לי כבוד האדם וחירותו, וזכות הפרט, זכות ההפגנה, זכות בסיסית. אז כנראה שיש במדינת ישראל מגזר מסוים שמותר לו, ובאמת מגיע לו כבוד וחירות וזכות להפגין. אבל יש אנשים שאין להם את זה. נכון, זה יפה. תרשמו את זה 80 פעם, כבוד אדם וחירותו. לנו אין לא כבוד, לא חירות ולא מותר לנו. ותפסיקו לבלבל את המוח, מספרים לנו סיפורים פה כל הזמן. אתה מפגין? חברת הכנסת לשעבר יעל גרמן. אני אגלה לך, בבקשה. אני, היו שתי תחומים שהתנגדתי, הלכתי להפגין. ההפגנה הראשונה זה היה בזמן התנתקות. אז אני אגלה לך משהו? עצרו אותנו שלא נגיע להפגנה. היו מחסומים של המשטרה. הזכות להפגין. אותי עצרו אחרי אשקלון, תחזור בחזרה, רציתי ללכת לכפר מימון. מי היה ראש, מי היה שר האוצר? יוליה, מה יש לך? שאני עשיתי הפגנה בדרום תל אביב בנושא המסתננים. אז עם סוסים עלו. מי היה ראש הממשלה? היה מותר? ומי היה ראש הממשלה? יוליה, מה יש לך? תני לבן אדם לדבר. בואי, תקשיבי, תהיי נשמה. מי הצביע בעד התנתקות? תסביר לי אתה, מי הצביע בעד התנתקות? אני? מי נתן לזה? משאל המתפקדים אמר לא. אריק שרון אמר בכל זאת כן, ואז כולם עברו לשם. עכשיו אני, ביבי לא מעניין אותי, אני מעניין אותי האנשים שלנו. אתם לא מדברים עליהם. עובד. על הילדות שלנו אתם לא מדברים. עובד. על הסבתות שלנו אתם לא מדברים. על מי אתם מדברים? על אלה שחוסמים את איילון ועושים לי מדורה באיילון. עובד, עובד. תגיד, אתם נורמלים. עובד, תודה. אם אני הייתי אומר, צריך לארגן בזמן ההתנתקות, סליחה ואני קוטע את זה, אם הייתי צריך לבוא ולהגיד, תשמע, אנחנו צריכים לארגן, לעבור לידיים, צריך לדאוג לנשק, איפה הייתי?
איפה אני הייתי? איפה היה ביבי? תגיד, איפה היה ביבי? מה זה משנה? איפה היה ביבי יושב? עובד, עובד, תודה. עובד, תעזוב, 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 תודה. הוא נראה לך כמו ביבי? תודה, תודה רבה. מי היה ראש הממשלה 12 שנה? עובד, תודה. אתה מדבר, אתה מדבר לעניין, והיא צועקת ביבי, כי זה מה שמעניין אותה. לא מעניין אותה, תעזוב. לא ליכוד היה. אולמרט, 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 החבר שלכם, אולמרט. איך, שפי, שפי. אולמרט. שפי. 12 שנה היה. תודה. ביבי לא להיכנס במאי אולמרט. תודה רבה. ובג"ץ. ובג"ץ. תודה רבה. תודה, עובד, תודה. תודה רבה. תודה רבה. שנייה.